כולם בסך הכל בני אדם, הזמן על הכדור פה זמני, ואם לא אנסה להבין מי אתה, אז איך אני אדע מי אני? מרוב כל השקרים אני הלכתי לחפש את האמת בעצמי, והוא שומר עליי, כן הוא שומר, אבל משאיר את הבחירה בידיים שלי. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא סנננה ונה מאיה איו, סנננה ונה מאיה איו, סנננה ונה מאיה איו. עד מתי נדביק כתביות, ניכנע לחשכת הדעות הקדומות? איי, קיבוץ גלויות, או ג'ונגל מפוצץ בין החשים והראיות. אני חי בין אלו שאיבדו את התקוות לבין אלו שאיבדו את הראש. הלוואי נמצא טיפת חמלה לאלו שסובלים כי לא נעים להם לדרוש. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מן אללה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא